בסייעתא דשמיא אנחנו מתחילים חומש חדש, חומש הרביעי, חומש הפיקודים. פרשת במדבר. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד בחד לחודש השני בשנה השנית לסתם מארץ מצרים למור שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם במספר שמות כל זכר לגולגל אותם מבין 20 שנה ומעלה כל יוצרי צבא בישראל תפקדו אותם לסביב אותם אתה ואהרון ואיתכם יהיו איש איש למטה איש ראש לבית אבותיו תוספות כותבים במסכת מגילה בדף למד בית עמוד א' שכשהיו שונים את המשניות היו שונים את זה בטעמים למה? על ידי ששונים את המשניות בטעמים על ידי זה היו זוכרים את התורה ככה תוספות כותבים והשונה בלא זמרה וזה נאמר לך בלימוד משנה או בלימוד תלמוד כל שכן בלימוד מקרא צריכים מאוד להקפיד על הטעמים הנכונים בתורה נביאים וכתובים וברוך השם כל עדה והמסורת שלה בטעמים וצריכים להמשיך ללמד את הדור הצעיר שידעו לקרוא היה פעם אחת לי ברית באיזה שבת במרכז הייתי שם אז היה מישהו שעלה מפטיר אז את הטעמים של קריאת התורה הוא קרא בטעמים של הפטרה וטעמים של ההפטרה הוא קרא בטעמים של תורה נביאים של חומשה חומשה תורה אז אמרתי לו מה זה? הוא אומר לי מה? סבא שלי ככה היה אומר הוא חזר בתשובה אז הוא לא זוכר בדיוק מה סבא שלו היה אומר ברוך השם שהוא חזר למה? כי גם טעמים האלה קיבלנו אותם מהר סיני והטעמים הם יותר גבוהים מהנקודות טעמים נקודות תגין אותיות תדעו לכם שהטעמים הם יותר גבוהים במעלה שלהם מהאותיות, לכן הם נעלמים. מורבי אמר לי שבנהר שלום, אצל הרב מודחי שרבי עליו השלום, היה מאוד מקפיד על הטעמים. לפעמים, במילה שהיא לא משנה המשמעות שלה, והקורא היה יכול לטעות, הוא לא היה מחזיר. אבל על טעמים, הרב היה מחזיר, עד כדי כך. שהקדמה יהיה במקום, והאזלה גריש יהיה במקום. מאוד חשוב הדבר הזה. אם כן, רבותיי, השבוע אנחנו קוראים בפרשה הזאת, היא פרשת במדבר, ויש לנו כאן את כל המניין של הנשיאים וכל העניין של הפדיון בחור ועוד הרבה דברים נפלאים וכדרכנו תמיד אנחנו מדברים על הסימן של הפרשה והסימן שלנו השבוע הזה חלקיהו מה הקשר בין חלקיהו לפה? אז חלקיהו זה מלשון חלק יה חלק השם כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו עבודת המקדש, כמו שאנחנו קוראים בפרשה שלנו, על אהרון שהיה נושא את נושאיו. ויש דיון ברבותינו המקובלים והמפרשים, האם רק אהרון היה נושא את נושאיו, או גם בשאר כלים היה את אותו דבר, אלא רק ורק חזל ביטאו את הנס יותר בעניין הזה של אהרון שהיה נושא את נושאיו. מישהו יכול להבין מה הדבר הזה? הכהנים צריכים לבוא ולקחת את אהרון, בני קהת, היו צריכים לשאת את אהרון. במקום שהם ירימו את אהרון, אהרון היה מרומם אותם. זה מה שכתוב ברבותינו, שהתורה מגדלת את האדם. התורה היא מרוממת את האדם. מה זה התורה מרוממת את האדם? אדם חושב שהוא עושה טובה לתורה שהוא לומד אותה. ולא היא. אלא אתה עושה טובה לעצמך. כי אם אתה לומד תורה, התורה היא מרוממת אותך. התורה היא מגביעה אותך. כותב השפת אמת.
שהשבת הקרובה, שבת במדבר, שבת מברכים, שבת שקודם מתן תורה, שהיא נקראת כידוע בפי רבותינו שבת קלה, כותב השפת אמת, שהשבת הזו בה תלוי ההכנה הגדולה לאדם לזכות לתורה. למה? הגמרא אומרת במסכת שבת דף פיוו, הגמרא אומרת, כולי עלמא מודו בשבת ניתנה תורה, בין רבי יוסי בין רבנן. אלא המחלוקת שלהם, האם תורה ניתנה בוו בסיוון או בזין בסיוון. אבל לכולי עלמא, תורה ניתנה בשבת. הרי שהתורה הקדושה ניתנה בשבת, אז השבת היא בעצם ההכנה הגדולה ביותר לנו לזכות לתורה. והשבת הקרובה בעזרת השם, כמה שאנחנו נוסיף יותר בלימוד התורה ביום שבת, בליל שבת, השבת היא ארוכה. כמה אפשר לישון? כמה אפשר לישון? האדם משתדל להתעורר מוקדם, לגמור את התהילים, לשבת ללמוד הלכה, ללמוד תלמוד, לנצל את הזמן. גמרא אומרת בירושלמי במסכת שבת פרק ט"ו הלכה ג', כל התכלית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, שנהיה פנויים לשבת ולעסוק בתורה. איזה תענוג זה שהאדם זוכה לשבת מול הספר וללמוד תורה. אין יותר מזה. אין. איך אומר שמה? בפיוט ההקדמות, אחינו אשכנזים אומרים את זה בחג שבועות, אבל כולם מכירים את המשפט הזה. קדיית וין ישראל ויד וין ויד סקין ועסקין בשמחת התורה. קדיית וין ישראל, כאשר יושבים ישראל ועוסקים בשמחת התורה. קודשא בריך הוא אומר, אומר לפמל ידילה. קודשא בריך הוא אומר, אומר לפמליה דילה. הקדוש ברוך הוא אומר לפמליה שלו, לכל המלאכי השרת, שם הרבבות של מלאכים. הזו, הזו, ובנאי, בנאי, בנאי, הרביבאי. תראו, תראו את הבנים היקרים של עם ישראל. הזו, הזו, ובנאי, בנאי, בנאי, חביביי, דמשתכין בצער הדילון. הם נמצאים בצער שלהם, זורקים עליהם טילים, מגן מחץ, זורקים עליהם, שוברים להם, מאיימים עליהם. והם מה? והם במקום להתעסק בצער שלהם, מה הם הולכים? הולכים ומתעסקים בשמחת הדילי, הולכים ומתעסקים בשמחת התורה. כשאדם הוא דבוק בתורה הקדושה, אז הוא זוכה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. אין דבר שמחבר את האדם לקדוש ברוך הוא כמו עסק התורה הקדושה. ולכן כשאנחנו לומדים את הפרשה הזו, המדרש מביא גם במדרש רבה על הפרשה וגם במדרש תנחומה. המדרש כותב, מה הפירוש וידבר השם אל משה במדבר סיני? מה זה וידבר השם אל משה במדבר סיני? אז המדרש פה כותב שהעניין שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה דווקא במדבר, בשביל שאנחנו נבין איך לזכות לקניינה של תורה. יש לנו, התנא מביא, 48 קניינים שהתורה נקנית בהם. אומר המדרש, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד. אומר המדרש ככה, מדרש תנחומה על הפרשה, ולמה במדבר סיני? למה דווקא מדבר סיני? שנו רבותינו, בשלושה דברים התורה ניתנה, באש ובמים ובמדבר. באש כתוב, והר סיני עשן כולו, מפני אשר ירד עליו השם באש, ויעל עשנו כעשן הכבשן, ויחרד כל ההר מאוד. אחר כך אומר המדרש, התורה ניתנה במים, שנאמר, השם בצאתך מסעיר בצעדיך. במדבר שנאמר, במדבר סיני למור. זאת אומרת, כבר בפרשת יתרו כתוב שהתורה ניתנה באש. בספר שופטים כתוב שהתורה ניתנה במים. ואצלנו בפרשה כתוב שהתורה ניתנה במדבר. זה מעניין, למה המדרש למד את זה דווקא מפה? הרי כבר במקומות לפני כתוב שעם ישראל היו במדבר, כמו בפרשת יתרו עצמו,
גם שם נאמר שהתורה ניתנה במדבר. למה המדרש דווקא נקט מהעניין של הפרשה שלנו? זו שאלה שצריך להתיישב בה. אבל למה דווקא שלושה דברים האלה? מה העניין של אש, מים ומדבר? שלושת הדברים האלה בעצם מסמנים למסירות נפש לתורה. לזכות לתורה פירושו של דבר למסור את הנפש. היום אנחנו נמצאים בדור של תענוגות. אנחנו נמצאים בדור של מעדנים. אנחנו נמצאים בדור שאתה פותח את הסופר ואתה רואה שמה 280 פריטים של תנובה. לא דיברנו מה יש בשטראוס, מה לא דיברנו מה יש במשק של הגבינות עיזים ובשאר המשקים בטרה ובכל מיני. השפע שיש, השתבח שמו, זה שפע עצום, אתה רק צריך לבחור. מה היה לפני 40-50 שנה? אבל תדעו, שהדרך לקניין התורה לא השתנה. כמו שלפני 100 שנה ו-200 שנה ולפני כל השנים, הדרך לקניין התורה זה היה על ידי מסירות נפש. על ידי ויתור שאדם היה מוותר בשביל ללמוד תורה. הוא מוותר על השינה. הוא מוותר על האכילה. הוא מוותר על כל מיני ויתורים, על ממון, על רווחים, שהוא יכול לעשות ביזנס. ובמקום זה הוא הולך ועוסק בתורה. זה הדרך לקניין התורה. הרי בינינו יש המון אנשים גומרים לעבוד. מה הם עושים? הולכים אחרי שגומרים לעבוד, הוא הולך מוציא, אחר כך רישיון למונית, ואז הוא לוקח לעשות עוד טקסי. אתה אומר לו, תשמע, כבר עבדת היום 8 שעות, כבר יצאת לפנסיה. הוא אומר, מה יש? לעשות על הדרך, עוד כמה שקלים. אבל מה חסר לך, השתבח שמו? יש לך לחם לאכול, ויש לך מים לשתות. ברוך השם, השתבח שמו, יש לך הרבה יותר מזה. אדם יעלה למעלה, איך יעלה? והחפץ חיים היה אומר, ולא רק למעלה, פה בעולם הזה אתה לא רוצה שלך חיים טובים? חיים מאושרים? חיים מאושרים לשבת מול הגמרא, מול המשנה, מול הירושלמי, מול הזוהר הקדוש, לשבת וללמוד וליהנות את בית יוסף, ללמוד סימן אחרי סימן, איזה יופי, איזה תענוג. ואדם שמי יאמר, לא למדתי כל החיים, מה עכשיו אני אעשה? רבי יוחנן בן זכאי, גמרא אומרת, גם בראש שנה, גם בסנהדרין, הגמרא אומרת שרבי יוחנן התחיל ללמוד תורה בגיל 40. רבי יוחנן בן זכאי. רבי אליעזר תלמידו לדעה אחת חזר בתשובה ולא ידע א' ב' בגיל 28. רבי עקיבא כמו רבי יוחנן בן זכאי, גיל 40. תראה מי אלה, רבן יוחנן בן זכאי, רבי אליעזר בן אורקנוס, רבי עקיבא בן יוסף. כל אלה לא ידעו כלום. והזוהר הקדוש מביא עוד כמה שמות של תנאים שבהתחלה לא ידעו דבר, כלום, עמי הארץ גמורים, בור בעם הארץ. היום יש עמי הארץ, עדיין הם עמי הארץ, אבל הם יודעים. הם יודעים קצת מהשבת, יודעים אפילו להגיד לך איזה פרשה יש פה, איזה אחד באחד המקולות פה בשכונה, הוא יושב שמה כל בוקר, וכל מי שהוא רואה אותו הוא אומר לו, תגיד, הוא מסכן, הוא ללא כיפה, תגיד לי, בהפטרה של הפרשה היה כתוב כך וכך, הוא תופס את האשכנזים. הוא אומר להם, אז אני לפני כמה ימים עברתי שמה, אני שומע אותו, אומר למישהו, תגיד לי, מה ההפטרה של השבוע שאנחנו נקרא? אז הוא אומר לו, מאיפה אני יודע איזה הפטרה היה? קראנו שמה, מה כתוב בהפטרה? אמרו לו, תגיד לי, אז מה אתה עושה בישיבה? מה אתה עושה בבית הכנסת? תאמין, השתבח שמו, כאילו. ריבונו של עולם, אתה יש לך כל כך כישרון, יש לך כל כך רצון לתורה, אז למה אתה יושב ליד הביצים במכולת? תשב בתוך בית המדרש. אחת שאלתי מעת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי. היה גאון אחד שלפני שנסתלק מן העולם, אז הוא היה בריכוז, אז הוא אמר, היה לו קשה ללכת, אמר להם, אני רוצה לשבת שמה. מה יש שמה? זה הסטנדר שלי עם הגמרא, שם אני הייתי יושב לומד כל יום. טוב, עזרו לו, לקחו אותו לסטנדר, יושב מול הגמרא. אמר להם, מה אני עושה עכשיו? תביאו לי גמרא. והיה כבר בשעת, קרוב לשעת גסיסה. אמרו לו, אבא, למה עכשיו אתה יושב מול הגמרא, מול הסטנדר? אמר להם, כתוב בפסוק, אדם כי ימות,
באוהל. הוא אומר שהוא רוצה להסתלק מן העולם, צורת ההסתלקות שלו מול הגמרא. וככה היה, היה יושב ולומד גמרא, עד שנעתק ממנו הנשמה, והחזיר אותה לכור מחצבתה. איזה זכות יש לכזה נשמה? איזה זכות יש לכזה אדם? כן. אז זה אומר לך, התורה נקנית בשלושת הדברים האלה. באש, במים ובמדבר. אש, זה ההתלהבות בתורה. לא שייך שאדם יישב, כך כותב הזוהר הקדוש, אדם יישב אפנדי, שוכב על המיטה, ואז הוא אומר, תביאו לי ספר, אני רוצה לשבת וללמוד. יותר טוב מאשר שלא ילמד בכלל, כזה בן אדם. או כאשר אדם כבר עייף ולא יכול, אלא בצורה הזו ילמד עד שירדם, בטח יותר טוב. אנחנו מדברים, ערני גמור, במקום לשבת מול הסטנדר, מול השולחן עם הספר, הוא שוכב על הספה שלו, אפנדי. זה לא ככה. תורה נקנית באש. תורה נקנית במסירות נפש. זכינו אנחנו להכיר כמה גדולים מהדור הקודם, מדור העבר, שהיו יושבים לומדים, מעולם לא לקחו את הספר אליהם. תמיד הם היו מתקרבים לספר. הם התקרבו לתורה. ברגע שאתה מתקרב לתורה, כותב רש"י בבמות קי"ז עמוד א' למטה, התורה מחזירה לך פנים ולב. לפי לב, פנים ולב שאתה נותן לתורה, ככה התורה מחזירה לך פנים. וככה זה הדרך. דבר שני, באש, התלהבות. בהתלהבות. הגמרא בברכות כ"ב עמוד א' אומרת, שלימוד תורה נקנית באימה, ביראה, ברטט ובזיעה. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, היה שם קולות, היה שם ברקים, היה שם אש, כל זה למה נועד? בשביל שאנחנו יהיה לנו יראה בלימוד התורה. לדעת שאנחנו עכשיו מתעסקים בחיי המלך, זה חייו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו יושבים ועוסקים בדבר החביב ביותר לבורא עולם. ולכן, לימוד התורה צריך יהיה בהתלהבות. איך תורה תהיה בהתלהבות? כאשר אדם הוא שוקט בתלמודו. אם אדם שוקט בלימוד, אז הוא לומד, ויש לו חברותה איתו, תורה נקנית מחבורה, כמו שכתוב בברכות ס"ג עמוד ב', אז הוא יושב ולומד, רגע, מה הגמרא פה מתכוונת? ישר מתחיל, מקשה, ואז השני מתרץ, והוא מעיר לו, מפה מקשה עליו משמה, וככה נהיה התלהבות בתורה. ככה הגמרא אומרת בקידושין דף למד עמוד ב' למעלה. אפילו אב ובנו, שיושבים ועוסקים בתורה בבית המדרש, בתחילה נעשים אויבים זה לזה. ולבסוף נעשים אוהבים זה לזה, שנאמר את ואהב בסופה. איך יכול להיות נעשים אויבים זה לזה? היה פה בשכונה שני גדולי העולם. האחד היה הגאון המקובל, רבי יעקב חיים סופר עליו השלום, בעל כף החיים. והשני היה החברותה שלו, היה רב השכונה, והיה רב בית הכנסת שושנים לדוד, בית הכנסת המיתולוגי. חכם יחזקאל עזרא הלוי. שניהם היו חברותה. כמו שכף החיים זכה לכתוב חיבור על השולחן ערוך, אותו דבר זכה גם הגאון המקובל, הרב יחזקאל עזרא הלוי, לכתוב חיבור, ואני ראיתי אותו בכתב יד. יש גם משפחת שרבן, יש להם כתבים. יש גם באהבת שלום כתבים. ויש עוד משפחות שיש להם ספרים, ואני ראיתי את כתבי היד שלו. לא חרם, עד היום, תראה כף החיים כבר כמה, 100 שנה לומדים אותו, ואילו הכתבים של הרב יחזקאל עזרא הלוי נמצאים עדיין בתוך הארון. חבל, צריך לעורר את האנשים שיזכו להוציא אותם לאור. והנה שנה אחת, היו יושבים לומדים, והנה בשעת הלימוד היה ביניהם מחלוקת עצומה. זה אומר מותר, וזה אומר אסור. יושבים ולומדים, עד שנהיה כל כך ריתחה ביניהם, הגמרא אומרת, דוגמה במסכת יבמות, דף צדיבב עמוד ב', עד שנקרא ספר תורה מחמתן. מרוב שהיו לומדים, זה מושך לפה, וזה מושך לפה, הגמרא אומרת, נקרא ספר תורה, מרוב שהיו יושבים לומדים, תראה איזה צורה של לימוד תורה היו לומדים. איזה קולות היה בבית המדרש. כמו שהגאון רבי יוסף חיים אבי, בבן יהוידע, על אותו רב שהגיע, אמר להם, איפה הרב שלכם? הוא לא פה. יבוא עוד מעט. תגידו לו שאני באתי וראיתי שכל הבית מדרש מלא תורה. היו שמחים. כשהגיע הרב, אמרו לו, כבוד הרב, היה חכם פלוני, ואמר לנו להגיד לרב שכל בית המדרש מלא תורה. הרב יושב בוכה, פורץ בבכי.
מה אתה בוכה? תהיה שמח. אמר להם, לא הבנתם. זה, הוא בא לפה, ראה, שמע אתכם, אתם לומדים בשקט, לומדים בלחישה. אז לכן הוא צעק עליה, אמר לכם, אז התורה שלכם נשארת כאן, היא לא עלתה למעלה. אתם צריכים ללמוד תורה בכל. אתם צריכים ללמוד תורה בהתלהבות. כשהתורה היא בהתלהבות, אז הדברים הם נחרטים בכל הרמה חברים של סגידים. טוב, אלה שני החכמים היו יושבים לומדים בחשק בהתלהבות, אבל כבר זה הגיע, חצה את כל הקווים, כמו שהגמרא אומרת שם ביבמות, אין לו מוח בקודקודו. הוא אומר לו כך, אז זה אומר לו כך, ויצאו בעצבים. שניהם יצאו בכעס אחד על השני, והלכו. יוצאים לבית, בא הגאון המקובל, הרב כף החיים, מגיע לבית שלו, אשתו אומרת לו, אשלונק, איבדה לך, מה קרה עכשיו אתה באת? בשעה, תראה מה השעה. לא, היום אנחנו למדנו, היה בלגן, זהו, אני לא רוצה יותר ללמוד איתו. מה קרה לך? תשב, תנוח, תרגע. טוב, נרגע כף החיים, נרגע. פתאום הוא חושב, אומר, רגע, איך אני יושב לומד עם החברותה שלי ואני צועק עליו? איך יכול להיות? אני יושב לומד עם החברותה שלי ואני ככה יצאתי איתו בעצבים? אני יוצא עכשיו לבית שלו לפייס אותו. והנה, לובש את החליפה, לובש את הכובע שלו, יוצא, והנה באמצע הדרך הוא פוגש את הרב יחזקאל עזרא הלוי. חכם יחזקאל, ואין קטרוח, איפה אתה הולך? אמר לו, ואתה איפה הולך, חכם יעקב? אמר לו, אני הולך לבית שלך. אמר לו, גם אני בא הולך לבית שלך. תראה, אומר, אותו סיפור שהיה איתו, היה איתו. כל אחד בא לביתו, אומר, רגע, מה עשינו? אבל תראה איך היו לומדים. היו לומדים בהתלהבות, שהתורה היא נלמדת באש, בהתלהבות, בחשק. תראו בית מדרש, אומר הרב בן ציון אבא שאול. אדם, בחור, תראה איך הוא לומד באיזה חשק, באיזה התלהבות, איזה שאיפות יש לו. הוא רוצה לדעת את כל השעס, הוא רוצה לדעת, יש לו עדיין את השאיפה. הוא אומר, אחר כך הוא מתחתן, הוא נהיה אברך, נהיה ככה, אז הוא מתרגל, בישיבה הוא קם בשבע, אבל פתאום הוא אברך, הוא יכול לקום בתשע, הוא יכול לקום בעשר, הוא יכול לקום מאוחר, אין פתאום אין לו שעות, משלוש סדרים, נהיה לו רק שני סדרים, הבנת, העול של הבית, אומרים לו, אתה חתן שנה ראשונה, אל תלך לכולל הערב, לך תעשה טיול עם האישה, תתייחס, אישה זה לא חברותה. קיצור, באים כל מיני מדריכים למיניהם, מדריכים כל מיני הדרכות. אז אומר הרב בן ציון, לא יהיה דרך, אלא גם אחר החתונה, טוב שהמבוגרים, אלה שמתבגרים, יהיו תמיד בסביבה של צעירים. אומר, ובזה ירוויחו שניהם. מה ירוויחו? אומר, הצעירים ירוויחו שיהיו ליד המבוגרים, ילמדו מהם דרך ארץ, ילמדו מהם יישוב הדעת. הוא אומר, ואילו אלה שמתבגרים יותר, כשיהיו בחברה של צעירים, או-הו, יראו איזה התלהבות יש להם בתפילה. ישמעו, אתה עובר שם, ליד ישיבה. אנחנו גרנו מול ישיבת מיר. אז כל יום אתה שומע את כל התפילה, את הקדיש, את הכל, או כל אמן. אתה יודע מה זה? מאות אנשים אמורים אמן. אני פעם היה לי ספק אם להתפלל בנץ, או עדיף ללמוד בשבע בבוקר, להתפלל בשבע בבוקר בישיבה, כי שם יש יותר תפילה בהתלהבות. עד כדי כך. אומר לך, והר סיני עשן כולו, כשלומדים את התורה, צריך ללמוד את התורה באש. כשאדם לומד עם צעירים, אז הם כל הזמן הם זזים. יש להם אנדרנלין. יש להם התלהבות. ככה האדם, אומר הרב בן ציון, שלומד את התורה, אם יהיה בחברה של צעירים, יראה איזה תפילה אחרת. בשנים האחרונות אני חזן באיזה ישיבה. בימים נוראים. אז אמרו לי כמה פעמים הציעו לי פי שלוש ממה שאני מקבל באותה ישיבה. פי שלוש. אבל אני אומר לא שווה. למה? שם אני מתפלל עם בחורים בני 15, 16, 17, אם אני הולך לאיזה עיר, נכון, יש שם אולי אפילו גם הרבה מתפללים, אבל זה לא אותו רמה. זה לא אותו התלהבות. אומרת התורה, שהתורה ניתנה באש. אתה צריך ללמוד את התורה כשאתה מתפלל באש, אומר בעל הטורים, ולכן כתוב, ויתנועו העם מרחוק. אומר, מה זה וינועו?
הוא אומר שמלמד, כך אומר בעל הטורים, מלמד שאדם לומד תורה, צריך להתנענע בשעת הלימוד שלו. תזיז ידיים, תזיז רגליים, כן? זה מראה שאתה יש לך קשר לתורה. כשאתה מתלהב מאיזה דבר, וואו, או, סימן שאתה קשור לזה, אתה מחובר לזה. אין לך זמן יותר מוכשר מלהתעורר לרצון, לזכות לגדול בתורה, כמו הימים האלה שקודם מתן תורה. כמה שאנחנו עכשיו נשאר לנו זמן של כשבוע וקצת להכין את עצמנו ליום הגדול, יום מתן תורה, לפי איך שאנחנו נלמד יותר ונתפלל יותר ונבקש יותר, ככה נזכה לתורה. אחר כך במים. מים זה מראה על הצמאון, השתוקקות לקבל את התורה. כשאדם בא מהדרך, הולך לבית חברו, צמא נורא, רעב נורא, לפי ההלכה, לא יבקש מהם אוכל, אבל מים רשאי לשתות. מה, אי אפשר בלי מים. הוי כל צמא, לכו למים. ואין מים אלא תורה. לכן כשאדם רוצה לזכות לתורה, הוא צריך להיות בבחינה של שותה מים. איך אתה שותה את המים? באיזה צמאון? עוד כוס, ועוד כוס, ועוד כוס. ואתה לא שם לב, ועוד כוס. פתאום נמצא בידך ליטר. איך יכול להיות שתיתי ליטר? כן, כי כשאני צמא אני שותה גם ליטר. אם אני צמא לתורה, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה, לדגים שנמצאים בתוך הים, לא משנה כמה מים יש להם, בכל זאת על כל טיפה וטיפה שיורדת מן השמיים, תראה אותם עולים למעלה, וופ, והם רוצים לשתות. אומר המדרש, ככה עם ישראל. כשהעם ישראל רוצים לזכות לתורה, הם צריכים להיות כמו דג בתוך המים. הרב קוק, מורי ורבי, לא פעם אני ביקשתי ממנו ברכה, אני אומר לו, הרב, אני רוצה לזכות לתורה. איך הוא מברך אותי? יהי רצון שתזכה לשוט בים של התורה כמו דג ששט במים. אז פעם אחת אמרתי לו, כבוד הרב, מה פירוש הברכה הזו? כמו דג ששט במים. הוא אמר לי ככה. הוא אומר, תראה הדג שהוא שט בתוך המים, אם הוא רואה מולו עכשיו דג יותר גדול, מה עושה? הוא בורח, הוא עושה מפה ומשם. הוא אומר, תראה, כשאדם לומד תורה, הוא צריך לדעת. זה יש פה עכשיו מסלול תמרורים. הוא ידע איפה ללכת, איפה לבוא, איפה להקשות, איפה לתרץ. אומר, אני מברך אותך, שתזכה לשוט בים של התורה כמו דג ששט במים. כמו שהמים זה הכל, ככה אתה תזכה לשוט בתורה. זה צמאון. זה נקרא תורה שנמשלה למים. הדרך לקנות את התורה הראשונה, התלהבות, אש. הדרך השנייה זה על ידי מים, כמו שאדם צמא למים, משתוקק לשתות, הוא רק רוצה טיפה. כמו, אתה הולך ברבי שמעון ברוחי בהילולה, זכינו, השתבח שמו. עכשיו, כשיש לך שעה של דוחס, מה אתה עושה? אתה נמצא בדוחס, אז אז מפה, מוזיזים אותך לפה, מוזיזים אותך לשם. בסוף יש לך את הסיבוב. כשאתה גומר את הסיבוב, יש לך שמה, אתה עושה לוחץ, יש לך ספרייט, יש לך סודה קרה, יש לך דברים טובים. אתה עומד, אתה חפץ עכשיו לשתות את זה בכל החשק. אתה משתוקק. מתי אני אצא כבר מן המצער? ואז אני אוכל לשתות כוס מים. לזכות לתורה, צריך תורה נמשלה למים, להיות צמא לתורה. איך אנחנו נהיה צמאים לתורה אבל? כמובן להתפלל לקדוש ברוך הוא, להוריד דמעות. אבל איך נהיים צמאים לתורה? צמאה נפשי לאלוהים ללחי, איך נהיים צמאים לתורה? אחד הדרכים לזכות לצמאון לתורה, זה על ידי שהאדם יודע כמה התורה שלנו ארוכה. ארוכה מארץ מידה, ורחבה מן ים. אם אדם ידע כמה שהתורה שלנו ארוכה, ככה יגדל הצמאון שלו. אם אף פעם לא תסיים תש"ס בבלי, לא תרצה אף פעם ללמוד את הירושלמי. וכשאתה תלמד את הירושלמי, תרצה ללמוד אחר כך את הזוהר, ותלמד את המדרשים, ותרצה לדעת את ההלכות, ותרצה ללמוד את השוטים, וכן על זה הדרך. מאיפה יהיה לך צמאון לתורה? ככל שאדם ילמד תורה, ככה יתגבר לו הצמאון לתורה, כי הוא יראה כמה באמת הוא לא יודע תורה. חסר לו, הוא רוצה לדעת תורה. והדרך השלישית, מה זה? זה במדבר. מדבר, יש לו גם כמה נקודות, אבל אחד הנקודות
זה שהוא אף פעם לא מרים את הראש במדבר שהכל דשין עליו. זה שלושת הדברים, תדעו לכם. ההתלהבות שאדם לומד, שיהיה מתלהב בשעת הלימוד שלו, ולא ילמד ככה עייף תעבן. והדבר השני, הצימאון והתשוקה. רבי שמעון בר יוחאי אומר לרב שלו, לרבי עקיבא, בפסחים קופית בית עמוד א', אם אתה לא מלמד אותי תורה, אני מוסר אותך לאוחי אבא, ומוסר לך למלכות. איזה צימאון? מה, לא אכפת לך? אתה רוצה למסור את רבי עקיבא למלכות? לפי הפשט של הדברים. כי הוא ראה שהחיים שלו בלי תורה הם לא חיים, כלשון הרמב״ם, בלכות רוצה ושמירת הנפש, פרק ז' הלכה א', חיי בעלי החוכמה בלא תורה, כמיתה הם חשובים. אם אדם ידע שהחיים שלו בלי תורה הם חיי מוות, הוא לא ירצה לחיות בחיים האלה. אלא הוא ירצה להתקרב לתורה. אלא מה? אדם חושב שהמצב שהוא נמצא הוא המצב הכי טוב. החיים המאושרים זה החיים שלנו שיושבים בשעה, שיושבים מול התלמוד. שאנחנו יושבים בשיעור תורה, שאנחנו באים לקנות קניין של תורה, אין תענוג יותר גדול מזה. זה התענוג הגדול ביותר שיש לאדם. ולכן, שלושת הדברים האלה, הם ניתנו בחינם. אש, מים ומדבר. אתה רוצה ללכת למדבר? תראה איך אף אחד לא מפריע לך, תשתה מים. היום גם על המים אנחנו משלמים. אבל זה, אומר המדרש, מה הדברים הללו חינם לכל באי העולם? אף התורה חינם לכל באי העולם. אם אדם רוצה לזכות לתורה, התורה מונחת בקרן זווית. כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. אנחנו ימים כל כך מסוגלים לזכות לקניינה של תורה. יש הרבה דברים בכל העניין של כל זכר לגולגל אותם, אבל אם נתארך הזמן ולא הספקנו, אבל לכל הפחות ניקח עלינו את שלושת הדברים האלה. האחד, זה ללמוד תורה בהתלהבות, לא בעייפות. שתיים, להיות שמה לתורה. כמה שאתה לומד יותר, תרצה יותר. והדבר השלישי, לא לרומם את הראש, אלא תמיד להישאר בענווה ובשפלות, לא נורא, דרכו עליך, העירו לך, תמשיך את החיים. השם יזכה אותנו שנזכה לזכות לקניינה של תורה ולגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן.